יופי, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לדרמה טוק. מאוד שמח לראות את כל מי שאיתנו פה בזום, וגם הפתעה גדולה לפגוש כל כך הרבה אנשים גם פה. אני לא כל כך יודע למה לצפות, כי אני נחתתי פה ביום שישי אחרי קצת יותר משישה שבועות שלא הייתי בארץ, אז אני מקבל הכל במנות קטנות, לאט לאט, ובעיקר דרך אנשים, פחות דרך מהתקשורת, אז לא האמנתי שיבואו כל כך הרבה אנשים, אבל אני מאוד מאוד שמח על זה. למי שלא מכיר אותי, לי קוראים תמיר מסס, אני חושב שכולם מכירים אותי, אתה חדש שאנחנו מכירים עכשיו, נעים מאוד. כן, ואולי גם בזום יש. אני פה בעצם מוביל את הלימוד, את התרגול. הייתי בשישה שבועות בדרום קוריאה, מתוכם 28 ימים של תוכנית שהיא תוכנית על הנג'ה. הנג בקוריאנית זה אקשן וג'ה זה אהבה. זה בעצם תוכנית כהסמכה לנזירות. שמה זה אומר נזיר זן באסכולה שלנו? זה אומר בעצם אדם שמעדק את היחסים שלו עם הדרמה, עם התרגול והלימוד. אז זו ככה כבחירה, זה גם למה הלבוש הזה, ובעצם כשהבנתי את המציאות ואת הסיטואציה, בחרתי בעצם פעמיים בשבוע, יהיה לנו כל יום שני משמונה עד תשע וחצי, וכל יום שישי מתשע וחצי בבוקר עד 11, יהיה דרמה טוק, יהיה תרגול, ויהיה שאלות ותשובות, כדי שנוכל להקל. להקל את החוויה שעברנו. זה לא על לאבד, זה לא על לתת לכם כל מיני תבניות חשיבה איך להסתכל על המציאות, זאת לא המטרה שלי, אם כי חלקכם ישאל שאלות לכיוון ואני אעשה כמיטב יכולתי, אלא עד רבה, להקל זה אומר לנשום לתוך זה, לחוש את זה, לחוות את זה, לגדול מתוך זה. אז לא בהכרח אני אספק לכם פה הבנה, אם כי אני אשתדל, מטרה יותר שנוכל להקל את זה בגוף ואפילו לצמוח ולגדול מתוך החוויה שלנו. אנחנו נתחיל עם כמה דקות של תרגול, ואז אני גם אדבר קצת על תרגול של חמלה, כי איך שאני תופס את המציאות שלנו היום, הכיוון של כל המפגשים האלה או הדרך שלנו היא לריפוי. אני לא תופס צד, אני לא תופס עמדה, אל תשאלו אותי שאלות פוליטיות, אני לא שמה. אוקיי? כל מה שהמטרה שלי היא לעשות במפגשים האלה ודרככם להגיע לעוד אנשים, ריפוי. אוקיי? אז יש המון מקומות של ריפוי כרגע, מבני אדם, מאנשים שקיפחו את חייהם, נרצחו, מאנשים שנפצעו, מאדמה שנשרפה, יש המון לאן לכוון לריפוי. כאשר אנחנו מכוונים את הכוונה שלנו לריפוי, כוונה שלנו לחמלה, קודם כל אנחנו שומרים על עצמנו. וזה חלק מאוד מהותי, שלא נאבד אותנו, כדי שנוכל להיות צלולים, כדי שנוכל לעזור הלאה. אם נאבד עצמנו, נאבד הכל. אז בטח ובטח בסיטואציה כזו, אני לא שופט אף אחד, לא בודק אף אחד, אני אסייע לכל אחד כמיטב יכולתי, מטרה שלי שתשמרו על עצמכם, אוקיי? ולא רק ברמה הפיזית, גם מהדעות השונות, מה אנחנו מזינים את עצמנו בימים אלו, אוקיי? וכדי שנוכל להשתמש בזה ולסייע לאחרים. לפני המפגש שלכם היה לי פה מפגש עם המנחים, וככה כהקדמה נתתי בעצם את שלושת הרמות לתרגול שלנו, ואיך הן מתחברות אלינו למציאות שלנו היום. חלקכם מתרגל ותיק, חלקכם אולי פעם ראשונה הערב פוגש מה זה, יפגוש מה זה תרגול. זה לא משנה אם אתה ותיק או מתחיל. מה כן משנה? הלב שלך. איפה הלב שלך נמצא? לאן אתה מכוון את הלב שלך? זה חלק מאוד מאוד מהותי בתרגול שלנו. אז ברמה הראשונה הבסיסית של התרגול נקרא להקל את חוויות חייך. אנחנו ביום אין לנו זמן להקל. אנחנו רצים מדבר לדבר. אנחנו מוטרדים מכל כך הרבה דברים כרגע. כל כך הרבה רעש יש בתוכנו. זמן רגע לעצור
ולהקל. אז גם אם אתם תשבו ותתרגלו, והראש יהיה מלא במחשבות ורגשות, יש אולי רצון לפקוט, יש רצון לפרוק, קוראים בנו דברים. תנו לזה מקום. זה נקרא השלב הראשון בתרגול. זה לא אומר אני לא מצליח לתרגל. אל תחשבו ככה. זה מה שצריך כרגע לקבל מקום. אז ככה אתה מתחיל לאט לאט לפתח את הרמה השנייה. אם אתה מעכל את החוויות חיים שלך, אתה הופך להיות יותר צופה. כבר פחות מעורב, עבוד, יותר צופה. כאשר אתה יותר צופה, הריכוז שלך מתחיל לעלות. מגיע שלב של ריכוז של אין מחשבות, יש רק מחשבה אחת. רק אותו דבר שאתה בפוקוס עליו. אין אני, אין אתה, אין מלחמה, אין שלום, אין בודה, אין אלוהים, אין שום דבר. מלבד הדבר שאותו אתה מתרכז. אתה רואה אותו, שומע אותו, מריח אותו, תואם אותו, חש אותו, חווה אותו, בלבד. שום דבר לא נכנס שם. חלקכם כבר טעם את זה, חלקכם עדיין לא. זה קיים הרמת ריכוז הזו. למה היא כל כך חשובה? שלב ראשון היא חשובה, כי זה המקום בו אתה שב לשקט שבך. זה המקום של הריפוי. זה המקום בו דברים לאט לאט מקבלים מקום, נרגעים. איננו יכולים להישאר כל הזמן במקום הזה. אנחנו חייבים לקום ולפעול. לכן השלב השלישי מגיע. והשלב השלישי נקרא מים צלול. ללמוד לראות מרגע לרגע את הסיטואציה, דרך סיבה ותוצאה, לא דרך שיפוטיות, ביקורתיות, הזדהות, אוקיי? או השלכות. דרך סיבה ותוצאה, אבל מקום של ריקות, לא מקום של השיפוט, לא מקום של ההשלכות שלנו. אז אנחנו לומדים מה הסיטואציה, מה התפקיד שלי בסיטואציה. אני חייל כרגע? אני מורה כרגע? מה התפקיד שלי כרגע? מה הפעולה הנכונה שלי? כאשר אנחנו בוחרים להיות אקטיביים, בסיטואציה, גם הזו, אקטיביים, אנחנו שומרים על עצמנו ועוזרים לעולם. אנא ממכם, אמרתי את זה מקודם למנחים, אני אומר את זה גם לכם. אל תהיו קורבנות. אוקיי? אל תסחטו לתוך החוויה. אנחנו חייבים להיות אקטיביים. אם אין לי את האפשרות להיות אקטיבי עם בן אדם, לעזור לו, אני אקטיבי עם עצמי. מה זה אומר? תעשו את התרגול, צאו להליכה, תעשו תנועה, שמרו על סדר יום. קמים בבוקר, עושים אולי פעילות גופנית, באים לתרגל, אוכלים ארוחת בוקר, מתקלחים. אין לכם מושג כמה ברגעים האלה, זה סופר חשוב. אני פוגש בימים האלה, סך הכל הגעתי ביום שישי, אבל פגשתי כבר לא מעט, ומדבר עם לא מעט, אנשים משתפים, אין לי כוח, אין לי חשק, לא רוצה לחיות, לא רוצה לקום בבוקר. אנחנו חייבים למלא את עצמנו, לא רק עבורנו, גם עבור אחרים. אז ברור לי שאין פה אחד שלא נפגע מהעניין, ואין אחד שלא מכיר מישהו, ואין אחד שלא זה. אתם באים לפה, אתם באים לעשות עבודה עם עצמכם, לא עבורכם. אז הבקשה שלי שהכוונה תהיה לריפוי, אוקיי? זה חלק מאוד מהותי. אנחנו נתחיל בתרגול, והתרגול אני אשתף עליו, אני אסביר אותו כרגע, ולאחר מכן אני אתן קצת, גם כן דרמה טוק, קצת דרמה, לימוד, דרך להסתכל על החוויה, על החיים בכלל, ויתן לכם גם מקום לשאול שאלות, וגם אתם מוזמנים, מי שאיתנו בזום, גם להשתתף, בזמן של התרגול, כי בחלקו הוא יהיה שירה, לא נוכל לאפשר שהזום יהיה פתוח, כי אחרת יהיה פה רעשים, אז אתם תשמעו בעיקר את הקול שלי ואת הקול של הקבוצה, ואתם בביתכם תוכלו להצטרף, זה מאוד פשוט, אתם תכף תבינו, אני אסביר גם מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים, וגם אדגים את זה, וכמובן בדרמה טוק תוכלו להרים את היד, ענבל שעל המצלמה ועל הזום, תוכל להגיד לי שיש שאלה, ואני אאפשר לכם לפתוח, ותוכלו לקבל מענה. כמו כן, המפגשים האלה הם כדי שנוכל להקל. וזה לא רק אנחנו הקהילה, היום זה אנחנו הקהילה, אוקיי? אתם מוזמנים להזמין אנשים שיכנסו בזום, שיגיעו לפה כל יום שני, כל יום שישי, באופן קבוע. עכשיו זה ירוץ לפחות כמה וכמה שבועות, ואנחנו נראה לאן זה מתקדם הלאה. מטרה היא, איך אנחנו מביאים ריפוי? קודם כל המיינד.
אוקיי? שהמיינד יחזור להיות צלול. זה חלק מאוד מאוד מהותי, כי אז אתה יותר ספונטני, אינטואיטיבי מול מה שאתה פוגש, ויכול לסייע באותו רגע. אוקיי? אז זה לא עבודה רק למעני, אלא גם למען אחרים. מה אנחנו הולכים לתרגל? יש למעשה באסכולה שמנה אני מגיע, התרבות ה... אל תיכנסי לזה, זה סתם יסבך אותך, ענבל. תעזרי לה בבקשה, יל, שדע איך לטפל, ואז תתני לה לטפל, בסדר? אוקיי? מה אנחנו הולכים לתרגל? בלימוד הקוראני יש, זה נקרא ארבע בודי סטוות. מה זה בודי סטווה? אוקיי? זה רעיון שהמטרה היא בעצם אדם שבוחר לקחת על עצמו לעזור לאחרים. זו התחייבות מאוד גדולה. אז יש ארבע מאפיינים שהם למעשה ארבעת המאפיינים של המיינד. אז יש מונג'ו בוסל, שזה הבוסל, הבודי סטווה של התבונה. יש דהנג בוסל, זה הבודי סטווה של הפעולה. יש ג'י ג'אנג בוסל, זה הבודי סטווה שמלווה את אנשים בדרכם האחרונה, כאשר הם מתים. ויש את קואנסם בוסל, שזה הבודי סטווה של החמלה. אנחנו נשתמש פה היום בבודי סטווה של החמלה, כדי להעיר בתוכנו מיינד חומל, מיינד של ריפוי. אני מזמין אתכם לכוון את המיינד הזה, לאדם ספציפי. תדעו, המיינד שלנו אין באמת בתוכו עבר או ועתיד, זה דיבור. במיינד, אתה הרי יכול לחוות משהו שקרה לפני שנתיים, כאילו זה עכשיו קורה. זאת אומרת, אין לנו באמת הפרדה בין עבר, הווה ועתיד. אוקיי, זה נוצר על ידי החשיבה. במיינד אין הבדל בין פיזי למטאפיזי. זאת אומרת, המיינד שלנו יכול להתקשר עם מיינד של אדם שכבר לא בחיים. זה מיינד למיינד. אתם לא חייבים להאמין במה שאני אומר, אני אתן לכם לימוד כנקודת מבט. למה זה כל כך משמעותי? כי אנחנו יכולים להתקשר במקומות האלה ולסייע. אז שאתה שר מכל הלב קואנסם בוסל, כל הלב שלך מעדד בחמלה עבור אותו אדם, עבור אותה קבוצה, עבור האדמה שנשרפה, עבור הסיטואציה. כל כולך רק ריפוי. עד כדי כך שאתה תחשוב ריפוי, תראה ריפוי, תנשום ריפוי, כל כולך תהיה ריפוי. אז שאתה הולך ברחוב, אתה משאיר עקבות של ריפוי. שאתה נכנס לאינטראקציה ויוצא ממנה, נשאר עקבות של ריפוי. אז בימים אלה אנחנו מתמלאים, אמרתי, מהתקשורת, גם מכל אדם שאתה מדבר איתו, הוא יש לו הרבה מה להוציא. אוקיי? אתם תלמידים, אתם בוגרים, מה שנקרא. שימו לב מה אתם משאירים. איך אתם משאירים אנשים? האם הם יוצאים יותר רגועים ממכם? האם הם יוצאים יותר עם תקווה ממכם? האם הם יוצאים יותר מיואשים, יותר שורדים? איך הם יוצאים? יש לכם חלק. אז ככל שאנחנו נתמלא ביותר, מקום של חמלה, של ריפוי, של רצון, באמת לעזור ולסייע, אוקיי? ויש עכשיו הרבה למי לעזור ולסייע. קודם כל לעצמנו, אחר כך גם לעולם. אנחנו חייבים את זה. זה המקום שאנחנו מייצרים איים של שפיות בתוכנו, אז גם בסביבה שלנו. אוקיי? זו הכוונה. תבינו למה באתם לפה. מה אתם עושים פה. זה חלק סופר משמעותי. אז תכף אנחנו נשתמש במוקטק. המוקטק, למי שלא מכיר, נותן קצב. המשפט הראשון, אני שר אותו לבד, רק תקשיבו. אתם מוזמנים להניח את הידיים בקידה. ולהצטרף בקואנסם בוסל. כשאנחנו שרים ביחד קואנסם בוסל, כל הכוונה שלנו, ריפוי לאחר. אוקיי? אתם בוחרים למי, אתם בוחרים למה. אם קשה לכם תוך כדי, צריכים לצאת לטפל בכם, תצאו בשקט, תטפלו בעצמכם. אל תרגישו לא בנוח. יש רצון לפקוט, יש רצון לפרוק. תרשו לעצמכם, הכל בסדר. אוקיי? מאוד חשוב לי, תהיו רכים כרגע עם עצמכם, לא נוקשים. אוקיי? אז זה חלק מאוד מאוד משמעותי. בתום השירה, קונסם בוסל,
הנשאר איזה שתי שורות לבד, אתם תשמעו את ההבדל כבר במוקטק, תדעו רק לחזור לשתיקה, ואז אנחנו ניכנס למספר דקות של מדיטציה. לאחר מכן אני אתן דרמתו קצר, קצת לימוד, ואני מאוד מאוד אשמח לשמוע מה החוויה שלכם, עם מה אתם מתמודדים, אם יש דרך שהלימוד יוכל לבאר, ליצור נקודת מבט אחרת, או איזשהו פרקטיקה, כלי להתמודד עם מה שמופיע בתוכי כרגע, אז אני אשתדל כמיטב יכולתי לחלוק ולתת, כדי שביחד כקהילה נוכל בעצם לעשות עבודה, אוקיי? אז... יופי, אתם מוזמנים להניח את הידיים בקידה, אתם מוזמנים לבחור למי או מה אתם רוצים לכוון, ובעצם להצטרף. יכולים לעצום עיניים תוך כדי, להיות בתוככם, ובאמת, לתת ללב להדד מקום של ריפוי, של חמלה. נאם אובון און שירון אול יוקון שים דג'רבי קונסיום בוסר גנסם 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 בוסר Ransom, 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 Rans
Silence, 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 silence,
שבו ישר, עם הגב להיות זקוף, הישבן להיות גבוה מהברכיים. לא משנה מה אתם מתרגלים, בין אם זה נשימה לבטן של המנטרה, או פשוט לוקחים את קונסם בוסל ומשננים כרגע, כוונו את המאמץ שלכם, את הכוונה שלכם לריפוי. כוונו אותו אולי לאדם ספציפי, או לקבוצת אנשים, ותנו ללב להדהד. אתם משתמשים בכוח של המיינד שלכם עבור האחר.
יופי, תרפו את הידיים, את הרגליים, שחררו את הגוף. יופי, מודה לכולכם שבחרתם לא רק לבוא לפה, גם באמת לכוון את הלב במקום הזה. אני באמת מאמין במסה קולקטיבית, במיינד קולקטיבי, ויש לזה המון השפעה לכל מיני כיוונים. ומה שרציתי להביא היום בעצם נקרא בלימוד, נקרא העבודה הגדולה של החיים והמוות. אני אומר כמה דברים קצת לפני כן, וגם על הלימוד עצמו, ויתן לכם מקום לשאול שאלות ולשתף, ואענה כמיטב יכולתי. אז במציאות שאנחנו תמיד מלמדים, אנחנו לומדים את אותן נקודות. עכשיו זה הופך להיות יותר חד, יותר בהיר. מה הכוונה? מאוד מאוד משמעותי, כרגע פעולה משותפת. זה נקרא together action. אז אנחנו רואים עכשיו הרבה קבוצות מתאגדות ועוזרות וביחד, וזה נפלא. זה נפלא הדבר הזה. אתם חשוב מאוד שתבינו למה זה כל כך משמעותי, לא רק כרגע, בכלל, כדי שנוכל לקיים את זה. כשאנחנו פועלים ביחד, אנחנו מביאים מרחב של אהבה. אוקיי? כשאנחנו מביאים את הדעות שלנו, אנחנו מפלגים אחד את השני, מפצלים. כשאתה פועל ביחד, אתה מוכן לוותר על הדעה שלך, ורק לפעול. אפילו לא מדברים, ורק פועלים, כבר משהו קורה בינינו, זה מיינד למיינד. אז הבקשה שלי אליכם, אל תהיו לבד. אנחנו פה לשרת אתכם, במקומות שלכם תהיו. מצאתם מישהו בסביבתכם לבד, תנו לו חוויית ביחד. לפעמים זה מילה טובה, לפעמים זה מגע של רגע, לפעמים זה בוא תצטרף איתי. תנו את הביחד. זה הכל מרכיבים של ריפוי. דבר שני שהוא מאוד מאוד משמעותי, אנחנו אנשים מתרגלים. אנשים מתרגלים, מאמנים את המיינד רק להבחין. לא לשפוט, לא לבקר, לא להשוות. לא כי זה לא נכון, לא כי זה לא צודק, לא כי זה לא הפעולה הטבעית שכרגע מתעוררת בתוכנו. כי אנחנו רוצים לשמור על המיינד צלול ונקי כדי שנוכל לעזור. אז אנחנו לא נותנים למיינד לנדוד למקומות לא בריאים. אז שימו לב, לא רק מה אתם מכניסים לפה אוכל, גם מה אתם מכניסים למיינד כרגע. לא פחות חשוב. הדבר השלישי האחרון, אם המיינד שלנו צלול, אז אנחנו יכולים להבחין בין סיבה לתוצאה. לא ספקולציה של המיינד, לא השלכה של המיינד, אלא מה הסיבה, מה התוצאה, מה קורה כרגע בחיים שלנו, איך אני שומר על עצמי, איך אני שומר על הסביבה שלי, איך אני נותן מעצמי. מה אני רוצה כרגע? אלה נקודות מאוד משמעותיות כאבני דרך איך לעבוד איתם. אז העבודה בגדול נקראת העבודה הגדולה של החיים והמוות. ומה המטרה או מה המשמעות קודם כל? שלוש רמות יש בעבודה הגדולה של החיים והמוות. הראשונה נקראת התבונה של החיים והמוות. השנייה נקראת החופש מהחיים והמוות. והשלישית נקראת השימוש בחיים והמוות. מהי התבונה של החיים והמוות? תבונה של החיים והמוות זה להבין את החיים, להבין את המוות. זה להבין מה קורה כרגע. זה עדיין תבונה, לא בדרך כלל כבר פעולה. אוקיי? אז כמה אנחנו מבינים את הסיטואציה מבלי לשפוט אותה, מבלי לבקר אותה? כמה אני בעצם שומר על החיים שלי, שומר ומודד על החיים של אחרים. זה הכל נקרא תבונה של החיים והמוות. במקרה הזה אתה מבין, הכל הרעי משתנה וחולף.
אתה מבין, שום דבר לא קבוע בעולם הזה. אם אתה אדם מתרגל, אתה מבין שהמקום היחידי הבטוח בעולם הזה, זה הטבע האמיתי שלך. אפילו הגוף הזה לא בטוח. יכול להיכתף בן רגע. זו המחשה חיה. אז מה באמת חשוב? לרדוף אחרי עוד חפצים? מה באמת חשוב פתאום הופך להיות בחיים האלה? זו שאלה גדולה. היא שאלה שנובעת מתוך התבונה של החיים גם בבית. אם אתה עושה צעד נוסף לתוך תרגול, זה אומר, אתה לוקח את התבונה ואתה מתחיל להקל אותה, להפוך אותה לשלך. זה כבר לא חוכמה של מישהו אחר, זה כבר לא איזושהי קראת בספר או שמעת מורה, זה הופך להיות שלך. חופש מהחיים והמוות. אתה יכול לבחור בין אם לעשות פעולה או לא לעשות פעולה, בין אם להיגרר אחר התנאים או לא. אם הסנטר שלך חזק, אוקיי, השגת חופש מהחיים והמוות. מה זה אומר? שהתנאים משתנים, וכרגע הם משתנים לנו. כל הזמן. המיינד שלך לא עבוד. אבל אם שהתנאים משתנים, המיינד שלך עבוד, אתה עדיין לא השגת חופש מהחיים והמוות. חופש מהחיים והמוות זה כשאתה מפחד לעשות משהו אמיץ. זה חופש. זה לא מרם בי פחד. זה כשאני מאוד מאוד עצוב, זה להרים רגע את השמחה. זה חופש, זה לא שאין בי עצב. להרגיש טוב גם כשקשה, וכאילו כולם עכשיו לא בטוב, לא בסדר שאני מרגיש רגע טוב. זה גם חופש. זה כאילו אתה הולך נגד הזרם, אבל זה לא באמת נגד הזרם. כי אם אין בך את האיים של שפיות, תאבד את השפיות. אתה חייב את האיים האלה. אז אדם מתרגל לומד לחזור לרגע לפני החשיבה. ברגע לפני החשיבה משיג חופש מהחיים והמוות. אבל גם פה אל תעצרו. אם תמשיכו לתרגל ולהקל, תגיעו לשימוש בחיים והמוות. זה אומר, איך אני עוזר לחיים? גם איך אני עוזר למוות? אז בדרך יש המון צורות לעבודה. זה לא על אמונה, זה על כיוון אחד. והכיוון הוא אהבה גדולה, חמלה גדולה. כמו שכתוב מעל הראש שלי, זה הקליגרפיה. אוקיי, דייג'ה דבי, אהבה גדולה, חמלה גדולה. כרגע זה מקבל צורה, והצורה היא ריפוי. אז אם אנחנו הולכים ובתוך כל אינטראקציה משאירים עקבות של ריפוי, אנחנו באמת עוזרים לסיטואציה. אם אנחנו מוסיפים עוד קושי, עוד כבדות, עוד אינוחות, עוד... אנחנו לא עוזרים. אז לעזור לעצמי זה לעזור לאחרים. לעזור לאחרים זה לעזור לעצמי. זו נקראת העבודה הגדולה של החיים והמוות. ובלי תרגול אין לנו סיכוי. לימוד מביא הבנה נכונה. תרגול מביא אנרגיה. הבנה נכונה בלי אנרגיה, הבנה יבשה. אתה מבין הכל, אתה יודע הכל להגיד, אבל אין אנרגיה. זה לא מגיע עד לאחר. הרבה אנרגיה, אבל בלי לימוד, בלי הבנה, עושה המון בלגן, לא מגיע עד לבן אדם. אנחנו צריכים את שני הצדדים האלה. אנחנו כמו שתי כנפיים של אותה יונה. הבנה נכונה ואנרגיה. אנחנו נכנסים בתקופה הזאת ללא מעט שיחות שלוקחות מאיתנו אנרגיה. כולכם חוויתם את זה בחמישה וחצי שבועות האחרונים. אני לא צריך לספר לכם את זה. אם אתם רוצים להיכנס לשיחות האלה ולתרום משהו, לתת מעצמכם משהו, תהיו חייבים לתרגל כדי לחולל אנרגיה. אז תנועה זה חיים, לכן במרכז שלנו פה אנחנו מתרגלים הרבה תנועה, בין אם זה הסוניו או הצ'יקונג או הליכת זן, גם השירה, גם הקידות, יש לנו הרבה תרגילים של להעלות את האנרגיה. אנחנו חייבים אנרגיה. וחייבים הבנה נכונה. זה למה כל יום שני, כל יום שישי אני אתחיל לתת במנות קטנות. גם הבנה, גם תרגול, אתם מאוד מאוד מוזמנים. זה חלק שבעיניי הוא מאוד מאוד משמעותי. זה כמו שאמרתי מקודם, זה לא תהיה ריצת 100 מטר, זה מרתון. מה ההבדל? אתה צריך לנהל את האנרגיה. תבינו, אנחנו נכנסים למרתון. זה ייקח זמן. כולכם באתם לפה בתפיסה שלי, כי יש בכם טוב לב.
אבל לא כולם יודעים איך לבטא את הטוב לב שיש בהם. אז באתם לפה. קחו מפה את הכלים, קחו את הלימוד, תעבירו הלאה. אל תתעסקו אם מישהו מבין אתכם, לא מבין אתכם, נגע בו, לא נגע. מי אני שיספר לו, מי אני ש... אל תיכנסו לזה. כרגע, רק תיתנו. אם תהיו אקטיביים, אוקיי? תקבלו משמעות. משמעות נותנת המון כוח. אוקיי? יש על זה תורה שלמה, נקראת לוגותרפיה. משמעות. אני קם בבוא, יש לי משמעות. אז זה מאוד משמעותי שניתן מעצמנו. אז בואו לפה, תקבלו, קחו, תעבירו הלאה. תפלו בכם, בכאב, בקושי. כמו מדיטציה, תנו לכל מה שבא לבוא, תנו לכל מה שנשאר להישאר, תנו לכל מה שהולך ללכת. ואז אתה עובר את העיכול. זה לא עיבוד, זה לא איזה הבנה אינטלקטואלית, סידרתי את המציאות, אוקיי, X, Y, Z, זהו, אני מסודר. זה לא על זה. על זה שאני יכול לנשום לתוך זה, לחוש את זה, לחוות את זה, לשאת את הכאב בכתפיים רחבות, לחוב עם האחר, להזדהות, לסייע במקום הזה, לתת הקשבה, מילה טובה, מגע, עצה, חיוך. אלה חלקים מאוד מאוד משמעותיים, אוקיי? אז אני מפציר בכם, מעודד אתכם. אם כרגע יש מישהו שרוצה לשתף, לשאול, להביא משהו קדימה, אני מאוד מאוד אשמח לתת לזה מקום בחצי שעה האחרונה, וגם למי שאיתנו בזום גם כן מאוד מוזמן, בחדר פה מי שידבר יקבל מיקרופון, שגם החבר'ה שלנו בזום יוכלו לשמוע, אז בבקשה, אין פה מילים חכמות או לא, בואו תנו לזה מקום, מאוד חשוב. את רואה את כל מי שבזום בתמונה או שיש לך עוד... אוקיי, אז אולי תוכלו מי שבזום ורוצה אוקיי, לסמן ביד ואז תגידי לי ואז ניתן לו. לא חשוב לי השם, שיפתחו וידברו, אין בעיה. רק תנהלי את זה כי אני מרחוק לא רואה את כל ה-60 תמונות, כן? אלה, אולי תעזרי קצת לזה. קדימה, ליאל, בוא תפתח בבקשה. תפסי לשאול לגבי העניין של הקארמה והעניין של הרכוש. כן. איך זה מתכתב עם השני? עם זה, אל תשפטי או תבקרי, אל תתעלמי, רק תביטי. רק תביטי. ואיך תראי איך גם זה משתנה ומקבל צורה חדשה. וגם זה ילמד אותך. כן, יש כאב, יש עצב נוראי, יש צער עמוק. אבל לאן את לוקחת אותו עכשיו? לאן תקחי את הכאב הזה? כי הכאב הזה זה אנרגיה. מהכאב הזה אפשר לרדת למצולות או לעלות לפסגות. זו בחירה. אני פה להעיר את הבחירה הזאת. לבני אדם יש את הבחירה הזאת. הם לא חייבים להיות מותנים התנאים. נכון, התנאים שמים אותנו בחוסר אונים. מה שחווינו זה חוסר אונים. אי אפשר לסדר את זה, אי אפשר לשנות את זה. זה קרה, זה חוסר אונים. אבל אם את רוצה לפתח את החופש מחיים ומוות, את הבחירה איך להתייחס לחיים והמוות, מה שנקרא, את חייבת רק להביט. לא לחיוב, לא לשלילה. אוקיי? רק תביטי. אז שאת יושבת, מתרגלת, או בתוך היום אופן זה קורה. אתה עושה פעולה, וזה כאילו מת מהלך. אתה מסתכל, בונה, זה לא הגוף שלי. קראת החוויה הזאת? מה זה הדבר הזה? רק תביטי. ואז גם החוויה הזאת תלמד אותך. מה זה חיים? איך משתמשים בחיים? איך צומחים מהחיים? איך עוזרים לאחרים?
בסדר? יופי. תודה. תודה על השאלה. 100%. כן, קדימה, מי בזום? אין בעיה, אז תקריא, תקריא את המיקרופון ותקריא את השאלה ואני אתייחס. אסנת שקד, קשה לי מאוד להתרכז מהשביעי לעשירי, איך אני עוזרת לעצמי לחזור לריכוז, לדוגמה, קשה לי מאוד לקרוא ספר ולהתרכז בו. תודה רבה. אחלה, אז שאלה מצוינת, כי המון אנשים חווים עכשיו או חוסר ריכוז, או אפילו אנשים מתרגלים של שנים, זרקו את התרגול בחודש האחרון, התרחקו ממנו לגמרי. קחו בחשבון שתנועה זה חיים. אין חיים בלי תנועה. תעשו תנועה. אתם יכולים לקחת את הכלים שלנו של התנועה, הסוניו, הצ'יקונג, הליכה, קידו, דיברתי על זה מקודם, או צאו להליכות, תעשו תנועה, לכו לשחות. אתם חייבים תנועה. אם אין תנועה, לא יהיה אנרגיה, לא יהיה חיים. לא יהיה חיים, אתה לא מגיע לדברים שאתה רוצה לעשות. אם יש תנועה, יש חיים, יש ערנות, יש אנרגיה, מתחילה אנרגיה, מתחילה לקבל ריכוז. One point energy, אנחנו קוראים לזה. אז קודם כל אנרגיה, קודם כל ערנות. תנועה עוזרת לנו מאוד. אוקיי? לפעמים אני עובד עם אנשים שלא יכולים לצאת להליכה. אוקיי? או שמתמודדים עם מחלה. אני אומר, אתה יכול להזיז את היד? בוא נעבוד עם היד. מרימים, מורידים. תנועה, כל תנועה, כלשהי, מייצרת תנועה בגוף. תנועה מייצרת אנרגיה. תחשבו על זה פעם, הרכבים הישנים, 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 לפני 100 שנה, איך היו מניעים אותם? מישהו זוכר, יודע? קראו לזה אימנואלה. אוקיי? היה לזה שם. בעברי הייתי מכונאי. אז עוד עשיתי כל מיני דברים בחיים. אז אתה תופס את זה? כן, יש לי מכונאי סוג א', לא חשוב, נדבר על זה בזמן אחרת. תוסעים ו... התנועה מניעה את הגל הרקובה שמגיע את גל הזיזים ומתחילה הבוכנות, תנועה במנוע. זה היה המנוע המקורי, מנוע 4 בוכנות, הנרי פורד, זיכרונו לברכה מה שנקרא, המציא וגרם לכולנו לקמוע מרחקים בקלות, לא רק על סוס וחמור, כן? אז... תנועה, תנועה, תיצרו חיים, תיצרו חיים, תיצרו חיים, תשאירי, זה גם תנועה. אנחנו מאוד אוהבים את הצ'אנטינג, כי זה מחולל אנרגיה. אתם יכולים לקחת כל שיר ולשאיר אותו. תיצרו אנרגיה. האנרגיה הזו לאט לאט מצטברת, ואז היא הופכת לאנרגיה ממוקדת בנקודה. אז אם כרגע קשה לקרוא ספר, קשה לעשות פעולות שדורשות ריכוז, אני אעשה יותר פעולות של תנועה. ואת מוזמנת להצטרף אלינו בבקרים פה, אנחנו מתחילים עם תנועה. נכון עם בעל ויוסי? כיף לא נורמלי. אם בלי התנועה אני לא מתעורר עדיין על הבוקר. אבל זה ידרוש מכם להגיע לפה בחמש וחצי או בשידורים בחמש וחצי. זה בחירה. עדיף קצת קודם. עדיף קצת קודם, לא לאחר, זה תמיד חשוב, כן. אז תנועה, תנועה, תנועה. והדבר האחרון לומר לך, תנסי אם זה קשה לבד, ביחד. ביחד זה כוח. אז תעשה עם עוד קבוצה של אנשים שעושה משהו שמדברת עליך ביחד. צא איתם להליכות, צא איתם לריצה, תיפגש, תשאירו ביחד, תבוא לתרגול ביחד, ביחד, ביחד. במיוחד בתקופה הזאת, היא קשה לכולנו. אנחנו יכולים לחלוק את הכאב ביחד. גם אנחנו לא מדברים על זה. עצם זה שאנחנו נפגשים כרגע ואנחנו במפגע, אנחנו חולקים משהו ביחד. ועוד קצת ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מפרקים את זה. ואז תומכים מזה. אז זה חלק מאוד מהותי. כן, קדימה, עוד שאלות. תנהלו את זה אתם, זום או פה, אני פחות מטרל. כן. ערב טוב לכולם. אז לפני חודשיים בערך, חברה מאוד טובה שלי, 3 שנים, התאהבתי בה והפכנו להיות זוג. מזל טוב, אתם עדיין בזוגיות? כן. מזל טוב. והיה חודש מדהים. וזה הפגיש לי גם עם הרבה דברים עצמי מבחינה רגשית. אז רציתי לדבר איתה על זה שניקח את זה יותר ליד, שאני אוכל להקל את הדברים. זה מציף בי משהו. ואז אנחנו מתעוררים, ובדודה שלה נהדרת. אני איתה כל השבוע הזה, במקביל גיליתי שגם חבר שלי הוא נהדר, ותוך כדי כל הדבר הזה, שניהם... אולי זה החברה? אוקיי. שניהם נרצחו.
ככה אתה כאילו הרגשתי עמוס, ושאני צריך, אתה יודע, רגע לנשום, להקל את הכל, פתאום כל זה נכנס, ויש עניין ענק של אשמה, כי אני גם רגע צריך לטפל בעצמי, אבל מציאותית, לא רוצה, לא רוצה, זה אין פה זה, אין כרגע מי שיכול להיות איתה, היא בחרדות עצומות, היא בבכי, היא באבל ענק, עוד לפני שהיא נרצחה, והיחיד שהיא שמחת עליו, זה אני, כי שאר המשפחות לא יודעים אפילו איך לטפל אחד את השני. החלט. עבר חודש, ובאמת, היא באמת יותר, היא באמת יותר טוב, גם אני, אבל יש פעמים שאני מרגיש... אין אוויר. אין אוויר, לא. אוהב אותה כל כך. קצת שאני מרגיש שאני לא יכול להיות שם כמו שצריך. לפעמים כן, לפעמים לא. לא יודע, אני הולך, אני מבקש יום עם עצמי, ואז היא לא יכולה, אז היא מתקשר. מה? לא יודע. דולב, אתה מאמין, האם אתה מאמין שמה שקורה לך, אתה מסוגל לו? לא. אני מסוגל, אבל אני לא מרגיש ככה, אני מודה. שאלתי אם אתה מאמין, לא שאלתי אם אתה מסוגל עדיין. תכף נגיע למסוגלות. זה מתחיל מלהאמין שמה שמגיע לפתחי, כנראה יש לי דרך לעבוד איתו. זו אמונה, זה לא מציאות. בסדר? אני בכוונה עשיתי הבחנה בין השניים. אם יש לך את האמונה שמה שמגיע לפתחך, אתה יכול לעבוד איתו, אתה חייב לעלות רמה. אם לא, אתה יכול פשוט להתבוסס. זה גדול עליי, אני לא יכול... ואתה תתרחק, או היא תתרחק כי אתה לא מספק כרגע את הסחורה. סליחה על ה... אוקיי, על הביטוי במובן הזה. אם אתה כן מאמין שמה שמגיע לחיים שלך, כנראה אתה יכול לעבוד איתו, לעזור לו, כוונה, אתה חייב לעלות רמה. אתה, כבר אמרתי לך את זה, אני חושב לפני איזה שנה וחצי, שנתיים. אתה יש לך גוף טוב. אם אתה תקוט כל יום, אני לא צוחק שאני אומר את זה, זה life saving. אם אני לא קט כל יום, אני לא יכול לעזור לאנשים. אני מחולל אנרגיה, מחולל סנטר חזק, אני יכול להיכנס לבוץ ולצאת נקי. אחרת תהיה לי גם חוויה כמוך, של מה? שהחיים גדולים עליי. אם אתה תתרגל כמו שבהתחלה תרגלת, אתה זוכר? אתה תוכל באמת לעזור לה. אתה לא תסתובב עם חוויה של גדול עליי או אין לי אוויר. יש לנו כלים מצילי חיים, אני לא אומר את זה סתם. בלי הכלים גם אני הייתי עבוד. וגם עם זה שאני מתרגל 26 שנה, אין יום שאני ירשה לעצמי לא לתרגל. למה? אני יודע איך אני קם בבוקר, אני לא יודע מה אני אפגוש במהלך היום. אתה לא יודע מה תפגוש במהלך היום, חבר'ה, תקלטו את זה. אבל אני יכול להכין את עצמי בבוקר. לא למה אני אפגוש. להכין את עצמי זה אומר, כמו שאמרתי, קם בבוקר, מתרגל, קודם כל סדר את המיינד הזה. אחר כך קצת לאכול משהו, צריך, אה? עכשיו אני יכול להיות פנוי לעולם. אתה נמצא בסיטואציה שהיא חתיכת בוץ, אתה רואה את זה. אתה רוצה להיכנס בשלום ולצאת בשלום? אתה חייב תרגל. ועבורך ועבורי זה רק עידות. יש לנו גוף טוב, תנועה, אנרגיה, צלילות, חדות. ואז אתה נהיה ספונטני, אינטואיטיבי, בללחוץ בנקודות הנכונות שעוזרות לה להכיל את המצב. להתמודד איתו. או אפילו רק לפקוד איתה, לחוב איתה. זה גם עזרה. אבל כמה אורך רוח לך יש? כי אם לך אין אוויר, אתה פשוט תברח. או שהיא פשוט תחפש את זה במקום אחר. אז במובן מסוים אני מדבר אליך, אבל אני מדבר פה לכולם, כן? בואו לא נהיה יהירים. בזה שאנחנו יכולים להיכנס לבוץ הזה, לעזור לאנשים ללוות אותם ולא לדאוג לעצמנו. אז אני אשתף אתכם מהמקום שלי, משהו קצר, ואתן לכם, אתה עוד רוצה להוסיף משהו. אז אני ביומיים האחרונים, הרבה פגישות, הרבה שיחות. יכול לשאול את הילד, אני גם אתמול וגם היום, באמצע אמרת לה, תשמע, אני הולך הביתה. איפה שזה מגיע יותר מדי,
אני הולך, אני אוכל, אני הולך לישון, אחרת אני לא יכול לתפקד. קיבלתי כוחות, באתי הערב. תהיה חייב לנהל את זה. אוקיי, אבל תתרגל. תרגול נותן לך אוויר. נותן לך להקל את החוויה. זאת אומרת, אתה יכול לשמוט אותה אחר כך. קודם כל, תודה. אז זו השאלה שלי, באמת עם העניין של האשמה. כי גם להיות שם בלי סוף לא עוזר לרגע, לא עוזר לשנינו. אי אפשר לתרגל שאתה 24 שעות עם בן אדם. בין כשאתה עובד, מסיים וזה. אז איך אני מאזן את זה? איך אני, כמו שאתה אומר, אני עוצר, איך אני יודע מתי זה נכון, מתי זה לא, איך אני... תקשיב לעצמך. אתה יודע, אחד העצות הטובות שקיבלתי מזן מאסטר דה בונג, זן מאסטר מדהים, באמת. אמר לי, אתה חייב סדר יום. הייתי בן 22 שהגעתי למנזר. 3 חודשים יש לך אחלה סדר יום. לפי המנזר. ופתאום נגמר, שוב חופש מטורף, מה אני עושה עם עצמי? אמר לי, גם כשאתה מטייל, שיהיה לך סדר יום. שמור ביום, עלתה בו שעות מסוימות. וככה התחלתי. אני אוהב את הבוקר מוקדם, אז אני קם מוקדם הבוקר, אני מתרגל. זה טאבו. אחר כך תעשה מה שאתה רוצה, אין בעיה. אם אתה שומר על סדר יום, אחר כך כל מה שנכנס לתוך היום, אתה יכול לנהל אותו. כי התחלת את היום בסדר. סדר מביא לשקט. אין לך סדר, אין שקט. אין בך שקט, איך תעזור לה? אז העצה שלי שאני רוצה שתיקח, נסה ליצור איזשהו סדר יום. לא צריך לכל היום. תתחיל משעה, שעתיים, סדר. שבשעה, שעתיים האלה יהיה גם תרגול, גם ארוחה, אוקיי? גם אולי איזה פעילות גופנית, התעוררות קלה. תקרא 10 דקות חומרים מעוררי השראה. משהו שהוא, אתה מזין את עצמך. למה? אני צריך להזין את עצמי, אני אחלה, אני הולך להזין אותה. אני בוחר לעזור לה לעבור את התקופה הזאת. אתה יכול לסמוך על זה. הכל הרעי משתנה וחולף. שום דבר לא קבוע. בסדר? אתה יכול לסמוך על זה. אבל אל תהיה יאיר. קודם כל אתה, אחר כך תוכל לעזור לאחרים. בסדר? יופי. קדימה. כן, שאלה בזום? בשמחה, דולב. כן, תקריא בבקשה. אני מתקשה מאוד לישון מהשביעי לעשירי, אני מתעוררת מספר פעמים בלילה, זה מקשה על התפקוד שלי במהלך היום וגם על המצב רוח. רגע, אני מתרגלת נשימה לפני השינה, ובכל זאת מתעוררת מדי לילה כמה פעמים. כן, הרבה מאיתנו חווים כרגע סוג של הפרעה, בין אם היא עדינה או מורכבת, בין אם זה בשינה, אני שומע את זה גם בתזונה. באוכל, הרבה הפרעות, כל מיני מצבים כאלה. יצאנו מהרמוניה, אוקיי? וצריך לחבר את המקומות האלה. כן, עם הזמן זה יחזור להרמוניה, אבל אפשר לעזור לזה, להאיץ את תהליך הריפוי. והדרך להאיץ את התהליך ריפוי זה בלהקל. אם את יכולה, ואת יכולה, כי כולנו יכולים, כן? אפילו כשמתעוררים. באמצע הלילה, ומחשבות עולות, או רגשות, או פשוט אתה נדלק, אתה פשוט מתעורר ואתה דלוק, אתה לא יכול לחזור לישון, יש את המצבים האלה, כולנו מכירים את זה ממצבים כאלה או אחרים. מאוד משמעותי, בשכיבה לחזור לתרגול. מה זה אומר? אני אסביר גם מה זה אומר. זה אומר נשימה לבטן, כי אם המחשבות עולות, אז האנרגיה עולה לראש. חלקנו מה אנחנו עושים? מתחילים עם המסכים. לוקחים את הפלאפון, וואטסאפים, מדיות, או טלוויזיה, או אייפד, או אני צופה במשהו, או קמים אוכלים משהו, ואז אתה בעצם מפעיל את הכל, אתה מאיר את הכל. אם אתה רוצה לחזור להרמוניה הטבעית של לישון לילה שלם, חלקכם, אני יודע, יש גם אנשים שבכלל לא ישנים לילה שלם, כן? יש כל מיני מצבים. מאוד מאוד חשוב לחזור רק לנשום לבטן.
אז אם את מכירה את התרגול של לנשום בבטן, מצוין. אם לא, מוזמנת להיכנס לאתר, יש את התרגול לנשום לבטן, קחי אותו, תתרגילי. אם לא, מוזמנת לפנות לילד או אליי, אנחנו נסביר לך את זה כמה דקות, ותנסי. אנחנו אומרים, תישן על צד שמאל, תקום על צד ימין, זה חשוב. אתם צוחקים, אני יודע. בתורה כתוב, לישון על צד שמאל, קרוב ללב. זה מאוד מעניין, השרף על צד ימין. לקום על צד ימין, קום צלול, אוקיי? אז אתה שוכב על צד שמאל, יד ימין על השרפת, על הבטן, צד ימין, ורק לנשום. נסו פוקוס, רק לנשום. ממש, לא לתת למחשבות לקחת אתכם כרגע, לא להתעסק עם דברים, לא לפתור בעיות היום, רק לנשום. גם אם תנשמי כל הלילה, לא תחזרי לישון, תנשמי כל הלילה, תקום בבית בבוקר יותר אנרגטית. אבל מלילה ללילה, ההרמוניה תחזור. אז הייתה לנו הפרעה והיא הוציאה אותנו מההרמוניה. זה כמו המלודיה, היא פשוט השתנתה לנו. צריך לחזור למלודיה ולהרמוניה עצמה. אני מאוד מקווה שתצליחי, כן. תנסי, אם לא, אנחנו פה. לגמרי. קדימה, שאלה אחרונה לפני שנסיים. מוני, אתה רוצה לשאול משהו? אם אני יכול להציע משהו. אתה רוצה להציע משהו? אז שנייה אחת, המיקרופון יגיע, ומוני יציע משהו. אין בעיה. יש לנו נקודות של מרידיאנים, ואני מה שעושה ש... מרידיאנים, כן. מרידיאנים. אוקיי. קשה לי לישון, אז אחד הנקודות, יש לנו שבע נקודות, זה פה, בין שתי, בין האגודל, לבין האצבע, פנימה. וביד זה פה. עכשיו, מה שקורה, שאני עם הרגל השנייה, פשוט עושה מעגל עם כיוון השעון תנועה, אני חש את זה. אני נושם ואני נרדם חזרה עוד פעם. או שתי דקות עם הדבר הזה. הלחיצות האלה הן פשוט נותנים לנו לחוש, ופחות מפעילות את הראש החושב. אוקיי, אז מוני דיבר על שתי נקודות בין הבוהן לאצבע, שאם לוחצים ומתרכזים, נרדמים. הלילה תנסו, אם תתעוררו. חשוב, לא נוסעים, לא יודעים. לגמרי, לגמרי. אוקיי, כמה מילים ככה לפני שנסיים. קודם כל, אגיד לכם המון תודה. אני רוצה שתדעו ש... בחודש הזה, היו לי המון מחשבות. ברגע שכבר ידעתי, ידעתי שבוע אחרי, אבל לא ידעתי את קנה המידה, אוקיי? הייתי מנותק לגמרי, בתוכנית שהייתי בדרום קוריאה, כי לוקחים לך את הטלפון, לפטופים, אתה לא במגע בכלל, זו גם המטרה, לפרוש מן העולם לזמן מה. ושידעתי, ידעתי את זה גם במינונים עדינים, כי עם מי שדיברתי בחרו לשתף את מה שבחרו לשתף, אז זה בסדר גמור. זה הספיק להכיב בענק ולצער. וחשבתי, מה קורה עם הקהילה? מה קורה עם האנשים? לי מאוד ברור שרק התרגול מציל אותי מזה. לא יודע לכמה אנשים זה ברור. לא יודע כמה מתרגלים, כמה הם ביחד. והמון המון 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 מחשבות, היה לי ברור שאני חוזר ואנחנו עושים פה כל מיני דברים, ולהפתעתי חזרתי וראיתי את מה שהילד עם יוסי ואילה ותומר והמורים השונים עשו בפייסבוק, ואם נכנסתם וראיתם אז... באמת, איך אנחנו תומכים מרגע לרגע ועוזרים מרגע לרגע, וזו שאלה שאני מסתובב איתה מרגע לרגע, מה החיים דורשים ממני כרגע? החיים דורשים מאיתנו משהו, וכמה אתם רואים את הקריאה הזאת כרגע? אז מאוד מאוד רוצה לעודד אתכם להגיע לפה, או להיות בזום, לקבל דרמה, לתת מקום. גם אם באתם פה ולא שאלתם שום שאלה, ורק הקשבתם, ורק הייתם, להיות ביחד, להתעמך, לא להיות לבד כרגע, וכן למצוא את הדרך איך באמת
לשוב לשפיות שבתוכנו, לשקט שבתוכנו, לצלילות, לחדות. שוב פעם, זה לא רק עבורנו, זה עבור אחרים. אז באמת, איך אוכל לעזור לך מקבל צורה אחרת? אם לפני לימדתי את זה בהקשר של לעזור, לסייע, לתמוך, זה צובר חסד, זה סוג של צדקה מסוימת, זה פעילות מיטיבה בעולם. כרגע אני חייב לומר שאני רואה את זה, איך אוכל לעזור לך, עוזר לי, שומר עליי. ומבין עוד יותר כמה אנחנו לא נפרדים. אז אם יש לכם קושי, אי נוחות, משהו לא עובד לכם, אתם מאוד מוזמנים לפנות אלינו. אנחנו נתמוך בכם ככל יכולתנו, בין אם זה ביחד, בין אם זה באופן אישי להתייעץ, אז אפשר לפנות לילד, אפשר לפנות אליי, קבוע יהיה לנו פה כל יום שני, וכל יום שישי יהיה לנו בעצם את הפעילות הזאת, אתם מאוד מאוד מוזמנים, מוזמנים גם להזמין אנשים לבוא, להיחשף, או פיזי, או בזום, זה פתוח, זה ללא עלות, זה בעצם המקום שלנו, שנוכל לחלוק ולעזור ולסייע, ובאמת, אני, כהצעה אני אומר דברים, לקחו את זה בפרופורציה הנכונה, אם אתם יכולים לפרוס, וכל אחד יבין את זה בדרך שלו, לפרוס את חסותכם על עוד אדם אחד בתקופה הזאת, זה יהיה בעל ערך ענק א' לחיים שלכם, ב' זה יהיה ערך עצום עבור החיים שלו. כל אחד בדרך שלו, בין אם זה להחליט שכל יום מרים לו טלפון לשאול מה שלמה, או לתרגל איתו ביחד כמה דקות, או לחלוק איתו איזה משפט שעורר איתו השראה, מה שאתם רוצים. להחליט שאני לוקח על עוד אדם איזשהו חסות מסוימת, ורק טוב להעביר לו. יהיה בעל ערך מאוד גדול, ובדרך הזו נוכל לפרוס את זה להמון המון המון אנשים. אוקיי? אז המון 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 תודה לכם. אמרת. כן. אז שלום לכולם. אני רוצה ככה, יום שישי הקרוב באמת יש את אותה פעילות. יום שישי הבא, גם לחדשים מבינינו שאיתנו וגם לבוגרים, אני רוצה להזמין אתכם, יהיה לנו עם תמיר מפגש מבוא, היכרות עם דרך הזן. מה זה זן? זה מפגש בפורמט אחר, יותר הרצאה. מה זה זן? וזה מפגש שהוא גם מבוא לקורס, לקורס הדגל שלנו שנקרא לשוב לעצמי עקרונות הפסיכולוגיה הבודיסטית. צריך להירשם לזה, אז מי שמעוניין תפנו אלינו ונרשום אתכם. תודה רבה. יופי, תודה איילת. אז באמת להגיד לכם, תשמרו על עצמכם, באמת, גם פיזי וגם נפשי רגשי. אנחנו פה עבורכם, אתם צריכים דברים, ספקות, בלבול, לא יודעים, כן יודעים, אל תהיו לבד. תבחרו ביחד, ביחד צריך לבחור. אז אתם מאוד מאוד מוזמנים לפנות אלינו, לפנות למורים שלנו פה, שעושים עבודה נפלאה, לפנות אליי, נסיע לכם בכל דרך.